אנחנו פה עם סמנכ״ל המכירות עדי רגב, באנו לדבר על המהפכה בעולם הצרכנות והמעבר למסחר מקוון בגלל הקורונה. עדי, יונילבר חברת מוצרי הצריכה החמישית בגודלה בישראל, מתמודדת בחודשיים האחרונים, מאז בעצם המשבר עם ביקושי מזון מאוד חריגים. הציבור שכמו שראינו בכל התמונות עומד בתורים ארוכים ברשתות השיווק, איך מתמודדים עם זה? אני חושב שצריך להתייחס לתופעה שהצגת בכמה פאזות. הייתה הפאזה הראשונה של מה שאנחנו קראנו פאזת הפאניקה, שאנשים באמת באו וצבעו על הסופרים ומילאו את כל המאגורים שלהם. אבל עכשיו אנחנו רואים התמתנות וירידה ויותר צריכה נורמלית ויותר מאוזנת. כמובן, אנשים יותר בבית הם יותר מבושלים, הם יותר מחפשים גם מוצרי נוחות וגם מוצרים בריאים יותר, אבל הצ כל, כל הצריכה באמת בעצם התאזנה וכל הטירוף שלנו בהתחלה, הוא היה רק נכון לפרק הראשון של, של האפיזודה הזאת. בעצם עוד לפני משבר הקורונה, יונילבר מפעילה את מיזם שופו. שמספק פלטפורמה מקוונת לבעלי מקולות שרוצים אה, אה, להזמין, אה, לנהל מערך משלוחים אה, משל עצמם. איך אה, בעצם הטירוף הזה שראינו אצל שופרסל אונליין ורמי לוי, זה היה גם אצל בעלי המקולות? בואו נדבר על זה שנייה קצת אה, באמת מפרספקטיבה לפני יוניליבר, בשלוש-ארבע שנים האחרונות משקיעה המון משאבים בכל עולם האי-קום. אנחנו מאוד מאוד מאמינים בזה, העמדנו מזה כי, כערוץ צמיחה לטווח הארוך. זה התחיל מזה שכל העבודה מול הרשתות הייתה הרבה יותר מעמיקה. אנחנו לא דוגלים בצוות איקום שמנהל את לקוחות האיקום, כל האנשים שלנו, כולנו מתעסקים באיקום. יש לנו גם לקוחות, אנשי מכירות שמתעסקים בלקוחות לקוחות שהם רק איקום. ועל התפיסה הזאת גם נולד שופו, שבא לתת פלטפורמה לכל הקימונאים בעצם, למכור באונליין, בלי כל המורכבות שצריך להיות לקימונאי גדול. כל קימונאי קטן יכול בפשוט ובמהירות להיות קימונאי אונליין. את התשליל הזאתי כבר בנינו לפני שנתיים מתוך ההבנה שיש מקולות סופרים קטנים שצומחים, והצריכה, חלק מהצריכה עוברת אליהם, וגם האונליין עובר ונכנס לתוך השכונות, ולכן בעצם באנו וחיברנו בין שני הגורמים האלו והקמנו את שופו. שוב אני אומר, זו פלטפורמה לכל קימונאי להיות קימונאי אונליין, ולכל צרכן לקנות באונליין את הקניות ההשלמה שלו מהמקולת מתחת לבית. הדבר הזה בדיוק התלבש על, על, על הקורונה. הקורונה בעצם באה ולקחה את, ה, את היכולות האלה, שכבר היו מושתתות אצל הרבה קמעונאים, והטיסה אותם למעלה. זה צמח ב-300-400 אחוז בתקופת השיא, זה צמח ב-300-400 אחוז מכירות. זה אומר שכל קמעונאי כזה גם הגדיל את המכירות שלו, לא רק שהוא מכר יותר באונליין מתוך סל המכירות שלו, אלא גם הגדיל, מכיוון שלקוחות חיפשו קניות באונליין. מספר המשתמשים החדשים קפץ לשמיים. פרופיל המשתמשים השתנה, אנחנו רואים שאוכלוסייה מבוגרת יותר נכנסת לאונליין ומתחילה לקנות כי לא הייתה להם אורי, אני לא יכול לצאת מהבית וכמובן שלבן שלק... אדם מבוגר יותר קל לקנות עדיין במכולת שהוא מכיר ליד הבית ולקבל את זה בזמן אספקה של יומיים, בשיא שכולם היו בשבועיים אספקה, הלקוחות הקמעונאים השכונתיים היו ביומיים וחצי אספקה בממוצע, זה יכול להגיע גם באותו יום, מה שהיה חלום עבור הרשתות הגדולות ולכן כל הצרכים האלו פוגשו בעצם יכולת טכנולוגית שהיא מאוד מאוד, ברמה מאוד מאוד גבוהה, והצליחה למנף את זה למספרים eh, אדירים. ואני מניחה שלפני הקורונה לא כל כך היה קל לשכנע בעל מכולת, יש לי פלטפורמה כזאת, בוא תצטרף אלינו, איך עושים את זה? תראי, זו שאלה מצוינת, כי בעצם לפני הקורונה באנו לאנשים וסיפרנו להם איך ייראה חזון. והיו מה שנקרא המקדימים, המאמצים המקדימים שהצטרפו לזה. כמה כאלו היו? <כאלו> היו בתקופה, הצלחנו לגייס 30-40 לקוחות, די עם אנשים שהיה להם חזון. הם ראו מהר מאוד את ההחזר להשקעה, הם מהר מאוד ראו איך הצרכן עובר לקנייה באונליין, כמובן לא בממדים שראינו כשבאה כשבא, כשבא הקורונה. עכשיו כשבאה הקורונה זה מתחלק לשלושה חלקים, אלה שכבר היה להם שופו, הם עובדים בטירוף. אלה שהיו בתהליך והתעניינו וגיששו, טסו מהר והתקדמו בתהליך. ויש לנו היום פייפלן מאוד מאוד גדול של לקוחות שמתעניינים, שרוצים, אם פעם היינו צריכים לדפוק בדלתות ולשכנע אנשים ולהגיד חבר'ה, קודם כל זה בשביל הקימונאי, זה לא בשביל יוניליבר. הפלטפורמי, קודם כל הקימונאי, קודם כל הוא מוכר את המוצרים של כל החברות, את כל סל המוצרים שלו, הוא יכול למכור לצרכן הסופי באונליין. אז היינו עסוקים בלמכור את החזון. היום אנחנו יותר עסוקים בלבחור את הלקוחות שזה מתאים להם, שיכולים להיערך לזה, זה לא פשוט. למכור באונליין, זה לא פשוט, זה לא, זה לא, זה לא קל, אבל זה הכרח, אין מה לעשות. אנחנו רואים את זה היום, מה שפעם היה למכור חלום, היום אנחנו רואים את זה כמציאות, וחלקם התעוררו למציאות מרה, כי לא היה להם את התשתיות האלה והם הפסדו את המכירות האלה לאחרים. בעצם המשבר היווה אה, איזושהי הזדמנות, קרש קפיצה למיזמי, אה, מיזמים דיגיטליים אה, קטנים יותר. אה, בעולם שבו שלטה עד המשבר שופרסל אונליין, ואולי גם רבי לוי. המשבר העלה את סף הצורך לקניות מכוונות כמעט בכל דבר. אנחנו מדברים היום על קנייה של כל דבר באונליין. אנשים דברים שהם לא חלמו לקנות באונליין, עברו לקנות באונליין, ולא רק במוצרי הצליחה בכל הקטגוריות. ובטח בצח, במוצרי הצריכה. זה גם השפיע על, יש לנו ענף שלם של לקוחות, אנחנו מה שנקראים ה pew players, לקוחות שמוכרים מוצרים שהם לא דווקא מזון, הם קפצו במאות אחוזים, ב-600 ו-700 אחוז. אם אנחנו מדברים על פרויקט שנכנסנו אליו עם אמזון עוד לפני שהקורונה התחילה, היינו די ראשונים, ומכרנו חבילות באמזון, אז היום זה גם קפץ בעשרות עד מאות אחוזים, תלוי באיזה קטגוריה אנחנו מדברים, ובטח כשמדברים על קטגוריות הניקיון. יש המון תחומי נישה שצמחו, אחד התחומים שאנחנו נכנסים אליו עכשיו זה מכירה של גלידה באונליין, נכנסנו לשיתוף פעולה עם כמה קמעונאים, כולל קמעונאים, כולל שופו, כולל קוויק, כולל קמעונאים גדולים, למכירת גלידה באונליין, כי כן אנחנו רואים שגם תחומי הנישה שיש בהם מעורבות גבוהה, גם הם יכולים לצמוח באונליין ויש להם הזדמנות מאוד גדולה. יונילבר, של סליחה, משפט אחרון, יונילבר, בתפיסה שלה רוצה לפגוש את הצרכן בכל פלטפורמה דיגיטלית שהוא, שהוא ילך ויחפש בה, היא רוצה לפגוש אותו שם. קודם כל, כאונליין זה פלטפורמה להעביר תוכן, ולהעביר את התוכן זה לספר את הסיפור של המותגים שלנו, ואת הייעוד שלהם, וכמובן, בסוף להוביל למכירות. ועכשיו שאנחנו באיזה סוג של נערכים כבר לחזור לשגרה, יכול להיות שכל ההתקדמות באונליין הזאת, כל המסחר המקוון, יחזור בחזרה? זאת אומרת, הישראלים... לא היו כאלו צרכני אונליין לפני כן? אני לא מאמין. אני מאמין שקודם כל הצרכנים למדו את היכולות ואת הנוחות של הקניות באונליין. נכון שחלקם חוו חוויות שירות לא טובות, אבל רובם, רובם, הרוב המכריע כן קיבל את השירות הטוב גם מהרשתות הגדולות וגם מהרשתות הקטנות, ואנשים למדו להעריך את היכולות של האונליין. אנשים שפחדו לשים כרטיס אשראי באונליין, כבר שמו, הם כבר עברו את השלב הזה, אין מזה דבר דרך חזרה, הם כבר שם. ואני חושב שאנחנו מדברים על לחזור לשגרה, הרי זה לא השגרה שהכרנו קודם, זאת תהיה שגרה אחרת. וגם השגרה האחרת בעצם תגרום לצרכן לקנות אחרת. אז הוא יפצל את הקניות שלו לקניות שונות, גדולות, בינוניות, מכיוון שלא נוכל להסתובב כל הזמן, בכל המרחבים, באותה צפיפות, באותה, באותה אינטנסיביות. אז כולנו נצטרך לנהל את הזמן שלנו ואת מה שאנחנו רוצים להשיג בו בצורה קצת שונה, והאונליין יהיה כלי מאוד מאוד חשוב בניהול הזמנים הזה וניהול הצרכים הזה. ולכן אני מאמין שבשגרה החדשה, האונליין יקבל אה, אה, משמעות אחרת לגמרי ממה שהוא היה לפניה. זה כמובן לא יהיה הטירוף של, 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 של הפאניקה, אבל עדיין הצרכן יעבור לקנות באונליין, דברים שלפני זה לא חלמנו ולא דמיינו, וקמעונאים, סליחה, ולקוחות שלא דמיינו שיקנו באונליין, וגם קמעונאים שעד עכשיו לא חלמו למכור באונליין, לא תהיה למורה, הם כנסו למכור באונליין. ראינו בפסח קצת צמצום של המבצעים שהכרנו לעומת חגים קודמים. בעצם הקורונה הביאה איתה גם עליית מחירים הקורונה לא הביאה עליית מחירים, הקורונה הביאה בהתחלה, זה גם, גם פער שנסגר קצת פערי היצע, שהיה כהייפ הזה, לא היה כאלה מוצרים, אבל היא כבר היה להגיב במחירים, השוק כבר היה במבצעי פסח, הכל כבר היה שם. לא באמת היה שינוי במחירים בתקופת, בתקופה של, של, של העלייה של הקורונה. וגם עכשיו, שוק הקמעונאות בנוי מאירועים. יש לנו, לשמחתנו היהודים, המון המון אירועים. עכשיו יש לנו את חודש מאי, יש לנו שבועות, ואחרי זה יש לנו יום, יום עצמאות, ואחרי זה יש לנו את שבועות. וכל תוכנית המבצעים בנויה בסוף מאירוע, מאירועים. היא לא בנויה מביקוש או היצע מפריט כזה או אחר. אז תמיד תמהיל המבצעים משתנה, ויכול להיות שמוצר מסוים, פעם הוא במבצע, פעם הוא לא במבצע. דרך אגב, זה גם החוק מחייב. ולכן אנחנו כל הזמן משנים תמיד למבצעים שלנו, סך הכל המבצעים שלנו לא השתנה, זה הכל נע לפי האירועים של השנה ולפי החגים ולפי נסיבות הצריכה, לכן, אין לנו, אנחנו לא באמת מגיבים ברמות האלה, אנחנו לא מסוגלים להגיב ברמות האלה. שאלה אחרונה, יש איזושהי תחושה שחברות המזון רשתות המזון בעצם הן, הן המרוויחות הגדולות של המשבר הזה? זו תחושה נכונה? אני לא חושב שיש אף אחד שהוא מרוויח הגדול במשבר הזה, אוקיי? קודם כל, כולנו, בסוף, בעלי משפחות ואזרחים ו ו וילדים להורים, כולנו קודם כל בסוף בני אדם במדינה הזאת, זה אחד הית היתרונות היחודיות של מדינת ישראל, והמש והמשבר הזה הוא לא טוב לאף אחד. אבל גם מי שמסתכל מהפרספקטיבה של הנה הם מצליחים למכור, אז קודם כל לא כולנו מוכרים הכל, יש לנו קטגוריות שנופלות, יש לנו רוצי הפצה ש שאנחנו לא מוכרים בהם יותר, השוק המוסדי, שוק הצריכה מחוץ לבית לא מוכר יותר, ושוק הצריכה בתוך הבית כמה שהוא צומח. הוא לא מפצה על זה. אז זה לא, בכל מקרה זה, מסתכלים על חגיגה מאוד מאוד מסוימת, אבל לא מסתכלים על מה קורה בצד השני. ודבר נוסף, גם אף אחד לא מסתכל על העלויות הנלוות והנוספות, שנוצרו לכל מי שמעורב השרשרת, בלספק את המוצרים אל הצרכן. גם האונליין עולה הרבה יותר כסף, גם הכניסה בחנויות, מכירה בחנויות עולה הרבה יותר כסף. הכל נהיה מורכב יותר, מסובך יותר, פחות כיפי, ושאין כיף, אין קניות, ושאין כיף, אין צריכה. אז זה לא טוב לאף אחד. תודה רבה, עדי. תודה רבה. בימים הקרובים ישראל חוזרת לסוג של שגרה, שגרה בעצם שלא לא הכרנו ככל הנראה. חברות המזון יצטרכו להתאים את עצמן למצב החדש, ונקווה שהצרכן ירוויח מזה.